ואני מוכר בקוקים בשולחן אחר כך ואני רוצה להקריא שיר אחד של ויקטור קלמפרר מי שמכיר את ויקטור קלמפרר לא כל כך חושב שהוא משורר הוא באמת לא היה משורר הוא כתב על השפה של הרייך השלישי אבל הוא גם כתב שיר שהוא פרסם בספר שלו על הרייך השלישי LTE LTI ולשיר קוראים אירופה, פחות או יותר, הוא לא נותן לשם, אני אתם מכירים. זה מתחיל בתיאור שמסביר למה הוא כתב את השיר. 12 באוגוסט 1935. ציטוט: זה אומנם בקצה יבשת, אפשר לראות משם את אסיה, ואף על פי כן זה באירופה. סוף ציטוט. כך אמר לי אז דמבר, שסיפר לי על מינויו לאוניברסיטת איסטנבול. אני רואה היום שוב לנגד עיניי את חיוכו המרוצה, את אותו חיוך ראשון לאחר שבועות של מורת רוח בעקבות פיתוריו, בעקבות סיוטו, ליתר דיוק. דווקא היום אני נזכר כיצד אותו חיוך וכיצד דמעת קולו המרנינה רוממו אז את המילה אירופה. משום שהיום הגיע המכתב הראשון מהבלומנטלים מאז עזיבתם. מן הסתם כבר הגיעו ללימה בינתיים. מכתבם נשלח מאיי ברמודה. המכתב מרגיז אותי מאוד. החופש שלהם והרחבת אופקיהם מעוררים בי קנאה, כמו גם העובדה שניתנה לבלומנטל האפשרות להשפיע. אך במקום לכתוב על כל זה, הם מתלוננים על מחלת ים ועל געגועיהם לאירופה. חרסתי כמה חרוזים שברצוני לשלוח להם. עכשיו, הודו לאדוני בשוכבכם ובקומכם, על שבתוך הים הגדול העבירכם, ומצרותכם הצרורות הצילכם. הרי הצרות הזוטות הן כקליפת התפוח, אין זו הגרועה שבבחילות, וגם לא השנייה להקים עם מעקה של אונייה חופשית לתוך הים הפתוח. שאו בתודה את עיניכם הידיעות למרום, מעלה-מעלה את צלב הדרום, הרחק מצרה, מגזרה, מפוגרום, וחסדו נשאיכם, המפרס המושט. עוד ערגה יש בכם ליבשת אירופי? הנה היא כאן לפניכם, באזור הטרופי, שערי אירופה היא מושג מופשט.